אם אתם מוצאים את עצמכם לא מתחברים לנרטיבים ולתפיסות ולגישה שאנשים סביבכם והחברה או התרבות שאתם נמצאים בה חיים בתוכה, אז זה הזמן לעשות את הבחירה להיות בתוך המקום שהוא אמיתי לכם, בתוך התפיסה שהיא אמיתית לכם על המציאות. ואני אומרת את זה מתוך זה שאני קולטת, לאט לאט אני קולטת כל מיני תפיסות של התרבות שאני לא מאמינה בהם ולא מתחברת אליהם באמת ולא עושים לי טוב. וזה לא קל להגיד, אני לא מתחברת לדבר הזה שכולם הולכים אחריו, כולם, כן? אני רוצה לעשות משהו אחר. אני מאמינה במשהו אחר. הדבר הזה לא אמיתי עבורי. הוא עיוות מסוים. וניתן דוגמה שלמשל אני מתרגלת ומאמינה בזה שבאמת הכל לטובה, הכל לטובתנו, כן? כל אחד בעולמו האישי, מה שמתרחש בעולמו האישי. וזה לא תמיד זה לא התודעה, כן? התודעה היא, אוי, איך זה קרה לי, ואיך החיים דופקים אותי, ואיך הכל נעשה יותר רע, למשל. יכולה להיות תודעה שאנחנו מכירים מהמרחב שלנו, מהמשפחות שלנו, whatever. ואני מתחברת למרחב אחר, או תודעה של חסר, של חוסר, של אחד על חשבון השני. זה כאילו תודעה שקופה מאוד, והיא רווחת מאוד. ולהגיד, וואו, אני לא מאמינה בזה. אני לא מאמינה, זה לא מרגיש לי אמיתי, שככה זה עובד הדברים. ולהסכים ללכת בתוך העולם במשקפיים אחרות לגמרי. זה בעצם להיכנס למימד אחר. אני נכנסת למימד שהוא לא מימד, זה צבע אחר של משקפיים. רואים שם דברים אחרים שאנשים לא רואים. זה יכול להרגיש לבד. זה יכול להרגיש נפרד או מנותק, או פשוט אתה יושב עם אנשים והם לא מדברים את השפה שלך. וזה חלק מהמחיר, שהוא גם אולי שלב מסוים בדרך, כי בסוף אנחנו כן, לפי התפיסה שלי, אנחנו פוגשים אנשים שיש להם איזה ויברציה, איזה רטט מסוים דומה לרטט שלנו. אז בסוף אנחנו כן פוגשים את האנשים שנמצאים איתנו על אותו יקום, אותם משקפיים, ויש לנו את הבחירה. זה חלק המרכזי של מה שאני רוצה להגיד. יש לנו את הבחירה כשאנחנו לא מתחברים, להגיד I don't believe that, כאילו, I just don't believe that. אני לא מאמינה שצריך לעבוד קשה. אני לא מאמינה שצריך להיות בפחד כל הזמן, כן? התפיסה הזו שזה מסוכן לא להיות בפחד. מסוכן להיות רגועה, מסוכן להיות בשלווה, זה אנוכי, זה whatever, יש כל כך הרבה שיפוטים על להרגיש בטוחה ולהיות בלב פתוח ובשלווה. כל מיני סיפורים על זה. סיפורים שיכולים להגביל אותי, את האפשרויות שלי, להשאיר אותי בתוך המימד הזה של פחד. אבל האמת היא שהמימד הזה לא אמיתי לי, הוא לא מרגיש לי האמת במלאות. הוא מרגיש לי מצומצם, הוא מרגיש לי מגביל. אני יודעת שיש עוד, אני יודעת שיש משהו אחר. אני יודעת שאפשר לחיות
וביטחון, למשל. אולי לא במקומות מסוימים, אולי עם תמיכה, אולי צריך לתרגל את הדבר הזה לתקופות כל מיני, לא יודעת איך, אבל זה אפשרי. ואם אני מחליטה שזה אפשרי, אז אני נכנסת לתוך המימד הזה. המימד הזה שבו ביטחון ורווחה הם אפשרות ממש חלק מהחיים, כן? להרגיש, אני חושבת פה נגיד על ההודים או על התאילנדים שפגשתי, זה הרבה יותר חלק מהמציאות שלהם. אז זה אפשרי. זה עניין של לזהות מה נכון לי, מה מרגיש לי אמיתי. איזה מציאות אני מרגישה שהיא אפשרית. ולדבוק בה כל פעם מחדש, כי השכחה והנפילה לתוך המוכר והסביבה שלי היא ככה, וככה קורה. ואפשר לפעמים גם ככה לחזור, ולפעמים זה עבודה קצת לוקח יותר זמן לפנות את הדרך.